אחר צהריים ביום חול ברחוב קטן במרכז העיר סדרות, מתוך אחד המקלטים נשמעת מוזיקה. תכירו, סדרוק, מרכז לנערים שמוכרים לרווחה בעיר, שמסייע להם להתמודד עם המצב דרך מוזיקה. המקום נפתח לאחר 5 חודשים שהיה סגור. הייתי נערה על סף נשירה מהלימודים, והמקום הזה הציל אותי. נכנסתי לפה כמקום מפלט, ונחזירו אותי למסגרת. התופים אני למדתי פה, את הגיטרה אני למדתי פה, והתוכנית של המקום הזה זה לעזור לילדים דרך המוזיקה. וזה עושה את העבודה יותר ממעולה אפילו. הסדרוק זה הבית של הנערים והנערות פה, והמוזיקה בעצם מאפשרת להם למצוא בתוכם כוחות שהם לא הכירו, להאמין בעצמם שהם מסוגלים, וזה הולך איתם לכל החיים. חברים, תכירו אבי אבו רובי. שלום לכולם, מה המצב? ולרגל הפתיחה, כדי לתמוך ולשמח את הילדים, הגיע הזמר אבי אבו רובי. אתה, איך קוראים לך? אורי, אתה גם שר איתנו פה? מה זה? נעשה לך קולות ריקה. לא, אל תעשה לי קולות ריקה, הם אמרו שאתה זמר. הוא זמר, נכון? בטח. הוא צנוע? גם הוא זמר. אוקיי, אתה מוכן? אז רק תדעי לך, אם הוא קם מעל פילה זה רק מוכיח. הילדים פה הם אלה שבאמת מתמודדים עם דברים מאוד מאוד קשים נפשית, ודרך מוזיקה לבוא ולתת להם להתמודד עם כל מה שהם עוברים, זה בפני עצמו מבחינתי איזשהו עילוי. תשירי, אני לא הייתי תשירי. בעצם מה שאנחנו עושים זה משהו שבערך כל אדם עושה. למצוא שיר ולהתחבר אליו. אנחנו יודעים לנגן מצבי רוח, אנחנו יודעים לנגן יחסים עם ההורים, מצב ביטחוני. איך מנגנים מצב ביטחוני? עם המון כעס והמון נעימה והרבה דיסטורשן. והנערים צריכים את זה. מלבד קשיי היום יום, גם הקושי הנפשי של 7 באוקטובר עוד מסרב להרפות. שבת שחורה, 7 באוקטובר, הייתי במשמרת לילה, עבדתי בתחנת דלק, בזווית של העין. אני רואה 4 טנדרים נכנסים לעיר. לא יחסתי לזה חשיבות, חשבתי שזה צהל. חצי דקה, דקה אחרי שהם נכנסים, אני מתחיל לשמוע צרורות. צרורות בכל העיר. בערך בשעה 10, המחבלים הגיעו אליי לתחנת דלק. היה לנו שם עמדת נקניקיות. זה מצחיק. לקחתי משם את הגז ופשוט שמתי אותו שם ממש כמה דקות, שניות אפילו לפני שהם באו. פשוט פתחתי אותו שם באוויר פתוח, ככה שתמות נפשים פלישתים. חדר החזרות, כבר אמרנו, קטן, ומתקשה להכיל את כמות הנערים שמבקשים להגיע. כמות שגדלה באופן משמעותי בחצי השנה האחרונה. עכשיו יש פניות חדשות שהגיעו מהבתי מלון. מגיעים לפה, וכל יום, כן. מבקשים להיות חלק, מתלהבים מהמקום הזה. אתם אומרים לחלק לא? לא. לא. אין כזה דבר לא. אבל אנחנו באמת בסיטואציה מורכבת. המקום הזה פתוח 5 ימים בשבוע, ואם הוא היה פתוח גם 6 שבת, הם היו באים גם בשישי שבת, כי זה באמת הבית בשבילם. עיריית סדרות שהבינה את הצורך במרכז הקצתה מבנה חדש, גדול יותר, אבל המבנה שהיה אמור להיחנך באמצע חודש אוקטובר נפגע מרקטה. אין פועלים, אז הקבלן לא חזר לעבוד, ובעצם אנחנו חכים מחדש לזה שישפצו ויטפלו במקום, אבל זה אמור להיות מקום גדול שמקבל לתהליך טיפולי לפחות 50 בני נוער. כרגע אנחנו לא מצליחים שיהיו כאן יותר מ-30-35. אבל גם בחדר החזרות הקטן את המוזיקה אי אפשר להפסיק. גם אם היה נדמה שנעצרה. והיום, מתוך המקלט במרכז העיר, קולות הגיטרות והתופים נשמעים בכל הרחוב, ומזכירים את מה של הנערים האלה כבר ברור. מוזיקה שווה חיים.